את פה כבר חצי שנה. איך את לא יודעת על השער הזה? שלי חיכית שם למישהו? מישהו היה אמור לבוא? לא. לא, לא יודעת. מה? כי לא זוכרת. לא יודעת, אני... יש לי הפרעת שינה. שכחת? לא. אבל לפעמים את הולכת מתוך שינה למקומות שאת חושבת עליהן כשאת לא ישנה. שלי, את יודעת שאני משתדלת לתת לכם חופש כמה שאפשר. אבל אם מישהו חס וחלילה נכנס אלינו לבניין שאני לא יודעת עליו, אז זה מאוד מאוד חמור. לא רק מטעני צניעות, זה יכול להיות אפילו פלילי, מבינה? אם מישהי חיכתה שם זה בטח לא אני. אוקיי, אז מי? רשי. רשי חיכתה שם למישהו. כן, לא יודעת, אבל אולי זה סתם טעות, באמת, אני לא יודעת, אני פשוט חייבת עכשיו ממש ללכת כי אני תורנית היום ואיתה ממש תכעס עליי. למי חיכתה שלי? אני אגיד לך לא ממש תאמיני לי, נכון? אם תגידי לי את האמת, אז ברור שאני אאמין לך. ראית אותה נפגשת או מדברת עם מישהו? שלי. אסור לך לגעת בנו. סליחה. לא יודעת, זה היה ממש ממש מאוחר בלילה, אני חושבת. יום שני, אולי. לא זוכר, ממש. פשוט התחילה לחוש כל מיני דברים מתוך שינה. אני ניגשתי אליה. ואז היא פשוט... שאלה אותי, זה אתה? אני לא יודעת אם לענות לה, זה פשוט הסתכלתי והיא המשיכה לשאול. היא אמרה לי, טוב בר, בוא תשב לידי. טוב בר, מי זה? אני לא יודעת, מלכי, זה היה... היא הייתה ממש ממש מפחידה, בסדר? אני לא ידעתי אם היא ערה או ישנה, מבינה? אני פשוט רצתי מהר למיטה שלי, אני לא צריכתי לרדם כל הלילה. זה... שלי, זאת האמת מה שאת מספרת לי? אני נשבעת בקדוש ברוך הוא. טוב, אנחנו לא נשבעות בשם שלי, אבל תודה, את יכולה לחזור לחדר האוכל. כועסת עליי? לא, שאני מה פתאום.